רוצה מכוניות, תעשה את זה לאט, בבקשה. תקשיב, נראה אותך עכשיו יושב, נראה אותך, אנחנו מתהפכים, נראה אותך מה... הלב בתחתונים! וואי וואי. כמה? 250? 200? כמעט 260. מה זה מטורף? מטורף. טוב, תהי. יאללה, תן לי לנוח. 8 קילומטר ליציאה? טוב, תן לנוח. 184, אתה נח. 190, זה מרגיש לך מהר עכשיו? איזה מזג האוויר, לייבא אותו איך זה המהירות עכשיו מרגישה לך? לא, רגיל, אמרתי לך, זה כאילו מהירות סבירה. זה מהירות כאילו לייט. תראה, יפה, הם שומרים על הנתיב, תשים לב, הם לא משחקים עם הנתיבים. ברור שלא. כן? טוב, הנה, יאללה.